בסדר. כן, תתחיל. שלום, אני חיים בן פסח מתנועת הימין האמיתי. שלום, דוקטור אורי מילשטיין. שלום וברכה. ברשותך, דוקטור מילשטיין, אני מקדיש את הדיון שלנו לעילוי נשמות מלכה בת מאיר ואלגרה בת שלמה. זה הדיון השלישי בסדרה שלנו עם דוקטור מילשטיין. אם לא צפיתם בשני הדיונים הראשונים, מאוד כדאי, כי הם היו מרתקים, כמו שכל דיונים עם דוקטור מילשטיין תמיד, כל הדיונים תמיד מרתקים. דוקטור מילשטיין, אנחנו רוצים לדבר על דוד המלך. יש לי שאלה. יואב היה המפקד של הצבא של דוד המלך, ושוב ושוב הוא הציל את דוד המלך והציל את הממלכה, גם כשדוד המלך מלך בחברון במשך 7 שנים על שבט יהודה, וגם ב-33 שנים שהוא מלך בירושלים כמלך על כל עם ישראל. האם אתה רואה דמיון בין מה שיואב עשה בשביל דוד המלך לבין מה שאריק שרון עשה במשך השנים בכל המלחמות של עם ישראל? כי יואב לא היה אדם מוסרי במיוחד. הוא אפילו היה אכזרי, והוא רצח אנשים נגד רצונו של דוד המלך, ועשה כל מיני דברים ש התנ״ך מדבר עליהם כדברים לא מוסריים. האם זה דומה לאישיות של אריק שרון בעיניך? יש דמיון. זאת אומרת, יש דמיון ויש כמובן שוני, אבל בנחישות ובקשיחות של שניהם, גם של יואב בן צרויה וגם של אריק שרון, יש דמיון. כן, אני מסכים איתך. שניהם היו בהחלט אנשי צבא ומצביעים במלוא מובן המילה. זאת אומרת, כל עניינם וכל מחשבתם, או כמו שתת אלוף המציע חן אומר, הם דיברו צבא והם דיברו מלחמה. אתה אמרת בדיונים הקודמים שלנו, שאני חושב שאתה אמרת שחבל שבן גוריון נלחם נגד ג'בוטינסקי במקום לשתף פעולה איתו ובמקום לאמץ את העקרונות שלו שג'בוטינסקי כתב עליהם בקיר הברזל. האם אתה חושב שאם בן גוריון היה מאמץ את העקרונות של ז'בוטינסקי והיה משתף פעולה איתו במקום נלחם נגדו, שזה היה משנה באופן משמעותי את ההיסטוריה שלנו? קודם כל, אני כתבתי על זה מחקר שלם שנקרא גלגל המנוף של ההיסטוריה, התגבשות הציונות האסטרטגית של ז'בוטינסקי. המעניין הוא שלפחות החוקרים וגם מורים בבתי ספר מדברים על שלושה סוגי ציונות, נקרא לזה ככה, מדינית של הרצל, מעשית נקרא לזה של השמאל, של בן גוריון וחבריו, וסינתטית של ויצמן. את הציונות האסטרטגית הם בדרך כלל לא מזכירים. ולמה הם לא מזכירים? באשמת בן גוריון וחבריו. כי העניין האסטרטגי, זאת אומרת, אפשר להגיד אסטרטגי ביטחוני, כי הרי אסטרטגיה אפשר לדבר על כל דבר, אבל העניין של האסטרטגיה הביטחונית, בן גוריון פשוט לא הבין. אבל מצד שני גם את זה כתבתי וניתחתי, בן גוריון במובן מסוים היה התלמיד הכי טוב של ז'בוטינסקי. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד שממשיכי ז'בוטינסקי בכלל הבינו את ז'בוטינסקי. נכון שהם יכולים אולי להבין אותו בתחומים אחרים, שתי גדות לירדן, או אני יודע עוד דברים, שמה שצריך במדינה זה צחוק, אבל העניין הזה האסטרטגי
שאתה צריך קיר ברזל, ושקיר הברזל הוא צבא מקצועי ברמה הכי גבוהה שאפשר, את זה הם לא הבינו. והראיה היא שכשהיה מהפך ב-1977 והשמאל ירד, אני יודע, מפלגת העבודה ירדה, קראו לזה אז, במערך, ובמקומם עלה הליכוד, אז בגין ואחריו שמיר יכלו לקחת על עצמם ליישם את תורת ז'בוטינסקי ולהקים קיר ברזל, דהיינו צבא ברמה גבוהה מאוד. אני רוצה בעניין זה לתת דוגמה של מה שקורה עכשיו. ניקח את השבעה באוקטובר, מה שקרה בעוטף עזה. מה הייתה הקונספציה? הקונספציה הייתה שאנחנו מרתיעים את החמאס. כמובן, אתה יכול להגיד שאנחנו מרתיעים את ברית המועצות ואת ארצות הברית ביחד. גם זה אפשר לתת איזה קונספציה, אתה צריך לבסס אותה. והביסוס של הקונספציה הזאת שאנחנו מרתיעים את החמאס, שהנה יש לנו צבא עם טנקים ומטוסים וכיוצא באלה, והחמאס זה איזשהו ארגון קיקיוני של טרוריסטים, קיקיוני יחסית כמובן, כבר נגיד היום מדברים, או לפחות עד שתקפנו את עזה, מדובר היה על משהו כמו 30,000. נו, 30,000 נגיד לוחמי חי"ר, אפילו לוחמים מעולים אם היו, לעומת צבא נגיד של 500,000 עם כמה זרועות, ים, אוויר, יבשה וכיוצא באלה, זה שום דבר. אבל מה שהתברר שכשהחמאס תקף, צה"ל לא תפקד. וצה"ל לא תפקד, זאת אומרת, בין היתר, כי אתה יכול לקנות או לייצר אמצעי לחימה כמה שאתה רוצה, אבל אמצעי הלחימה צריכים להיות מופעלים בצורה הטובה ביותר. והעניין הזה של הפעלת הצורה הטובה ביותר, את זה אפשר להגיד ראשי המדינה וראשי צה"ל, את המושג הזה הם לא מבינים. ואנחנו מסתכלים מה קרה ב-7 באוקטובר, אז הדבר הכי פשוט, ההתקפה הייתה ב-6:30 בבוקר או 6:25, והצבא שלנו, החיילים שלנו, שגם אולי לא היו מספיק, הם לא היו בכוננות עם שחר, והם צריכים להיות לא בכוננות עם שחר, הם צריכים להיות בכוננות 24 שעות, אבל כוננות עם שחר זה ישנו בכל הצבאות, ואני כבר דיברנו על אברהם אבינו. אברהם אבינו בהתקפה שלו על מלכי הצפון הייתה התקפה עם שחר, ואם נלך אחרי תקופת התנ״ך, נלך ליהודה המכבי, ההתקפה של יהודה המכבי בקרב אמאוס, שהיה הקרב המכריע, הייתה התקפה עם שחר. זאת אומרת, בין היתר, התקפה עם שחר, האויב חושב ש... זאת אומרת, המגינים חושבים, טוב, כל הלילה לא תקפו, אז זה ככה וכבר עייפים וכל זה, אז כנראה שכבר לא יתקפו. והדבר הזה הוא דבר ידוע בתולדות המלחמות, ויש בצהל, יש פקודת קבע של כוננות עם שחר, וזה לא היה. זאת אומרת, זה מלמד, ויש בין היתר גם חוסר משמעת, כי יכול להיות שידעו שצריך התקפה עם שחר, כוננות עם שחר, אבל אמרו, מה צריך? חג, הדממה, מה כבר החמאס יכול לעשות? ואפילו הדבר הזה, שלא הייתה כוננות עם שחר, זה מלמד שהצבא הוא, אפשר להגיד, מיליציה, זאת אומרת, אנשים שיכולים להיות כל אחד מצוין, וכל אחד יכול להיות גיבור, וכל אחד יכול להילחם עד מוות, אבל צבא זה לא אנשים יחידים, צבא זה שנלחמים באופן מלוכד, ובאופן מלוכד לפי תוכניות ולפי מה שמכירים את האויב, והנה את האויב הכירו ולא עשו. עכשיו לגבי בן גוריון. בן גוריון במובן מסוים היה התלמיד הכי גדול של ז'בוטינסקי, שזה גם הפוך על הפוך. בן גוריון היה אדם מאוד אינטליגנטי, והוא
אני לא בטוח לגמרי, קודם כל אני מניח שהוא קרא את כל מה שז'בוטינסקי כתב, או לא את הכל, את הרוב, ואת קיר הברזל בוודאי שהוא קרא. אבל כשאנחנו רואים את פעולותיו של בן גוריון, נגיד ב-40 השנים האלה, שבין עלייתו ארצה לבין מלחמת העצמאות, אז אם נגיד במלחמת העולם הראשונה ז'בוטינסקי פעל להתגייס לצבא הבריטי להילחם בכוחות הציר, ובן גוריון דרש ממנו ומטרומפלדור במצרים לפרק את גדוד מובילי הפרדות, כי לא צריך להרגיז את הטורקים, אנחנו רואים 20 שנה אחרי זה שבן גוריון פועל להתגייס לצבא הבריטי, לבריגדה מה שנקרא, כדי להילחם בגרמנים או בנאצים. ומה הוא אומר? אנחנו בין היתר, שאנחנו ננצל את הגיוס הזה בשביל ללמוד צבא ומלחמה. זה בדיוק מה שאמר ז'בוטינסקי 20 שנה קודם. עכשיו ניקח הלאה, נדבר על לקראת הקמת המדינה, כשבן גוריון הבין שהולכת באום החלטה שתקום מדינה עברית בחלק מארץ ישראל ושתהיה מלחמה, אז א' הוא כמעט היה היחיד שהבין את זה, והוא אמר שארגון ההגנה לא מתאים והפלמ"ח לא מתאים וצריך צבא מקצועי במובן שדיבר עליו ז'בוטינסקי. אבל קרה פה דבר שההתקפה שלו וההשמצה שלו והרמיסה שלו במובן מסוים בז'בוטינסקי כל כך השפיעו על חסידיו ועל תומכיו, שכשהוא בא למשל בשנות ה-30 ורצה להגיע להסדר עם ז'בוטינסקי, הייתה הצבעה והוא נכשל בהצבעה הזאת. זאת אומרת, פה צריך להבין שאם אתה פועל בשיקולים פוליטיים חריפים מאוד מעבר למה שמחויב לפי ההיגיון, כך בחשבון שהתומכים בך ייקחו את זה ברצינות. אתה אולי יודע שאתה עושה את זה כדי שהוא לא ייבחר אלא אתה, אבל ברגע שעשית את זה ואתה רוצה לשתוף איתו פעולה, אז חסידיך לא ייתנו לך. זה כמו אפילו גם היום במובן מסוים זה קורה בישראל, נגיד לגבי ביבי, שכל כך הרבה דיברו נגדו, ועכשיו אנשים באים ואומרים, איתו אנחנו לא רוצים, והוא מנובל והוא כזה. זאת אומרת, אפילו שעכשיו זקוקים בישראל לפעול ביחד, ולא לעשות חשבונות אישיים, והנושא הזה של החשבונות הכיתתיים והקבוצתיים, אנחנו נדבר על דוד המלך, אז בתקופת דוד המלך זה אפשר לומר היה דבר רגיל, היו החשבונות של שאול והיו החשבונות של דוד והיו מלחמות ביניהם, ואחר כך היו חשבונות של אבשלום וחשבונות של דוד, ובאמצע וחשבונות של בני ישראל ומעט זאת שבט יהודה. כל הדברים האלה הם דברים נקרא לזה טבעיים, הם לא דברים תמיד חיוביים, אבל הדבר תראה, לא צריך להגיד לך שאחרי הגירוש מגן העדן בני האדם כבר לא התנהגו כמו שאמרת במונחים שלך באופן המוסרי ביותר. הם מתנהגים במובן בהרבה מובנים כמו בעלי חיים, זאת אומרת אפשר להגיד טורפים אחד את השני ואז ונלחמים אחד נגד השני. ובן גוריון במובן הזה לא היה מספיק, הוא היה פוליטיקאי יוצא מן הכלל, והוא יצר פה מין תרבות פוליטית שאחר כך הוא בא ואמר ממעמד לעם, ואחר כך הוא אמר ממלכתיות, אבל לא הייתה ממלכתיות ואין בישראל עד היום ממלכתיות. מה שיש בישראל זה מה שבן גוריון יצר, וזה חשיבה פוליטית בכל דבר ודבר. החשיבה היא חשיבה פוליטית, ואז אין חשיבה לא אסטרטגית ולא ביטחונית ולא ממלכתית, החשיבה היא פוליטית, כי התשתית התרבותית של המדינה הזאת שמפלגה הקימה אותה היא תשתית פוליטית, והיא קיימת בכל מקום. היא קיימת בתחום החינוך, והיא קיימת בתחום הבריאות, והיא קיימת בכל תחום. בפוליטיקה זה כאילו לגיטימי, אבל זה קיים בישראל בכל תחום, כי זה חלק מה
תרבות פה שהשפיעה על כולם. טוב, נתתי לך תשובה ארוכה. ואנחנו, מה אנחנו נעבור לדוד? אז בבקשה. לגבי דוד, אני רוצה להתחיל קודם ממשה. אנחנו בשיחה הקודמת דיברנו על משה רבינו. במובן מסוים, אני אומר במובן מסוים, כי אני תמיד לא חושב שמה שאני אומר אלה דברי אלוהים חיים. צריך להטיל ספק. אני מטיל ספק בעצמי וגם מציע לאחרים להטיל ספק בי ובאחרים. אז אני אומר, במובן מסוים, משה רבינו לא היה מנהיג אידיאלי, הוא היה מעבר לזה. זאת אומרת, הוא היה מנהיג יחיד כמו שהוא מתואר. אני לא מדבר במובן ההיסטורי שאני לא יודע ואין על זה מסמכים ולא יודעים בדיוק, אבל מה שמתואר בתורה, מה שמתואר בתורה זה מנהיג שכמוהו אין בהיסטוריה בשום מקום, בוודאי לא בעם שלנו. אבל בינתיים צריכים מנהיגים עם חולשות. למשה רבינו לא היו חולשות. הייתה לו רק חולשה אחת שהוא טעה, שהוא לא סמך על אלוהים שייתן מים והוא דפק על הסלע וכאילו חטא בזה. בסדר, זה מין חולשה, אפשר להגיד עיין החולשה. הלוואי שלכולם היו חולשות כאלה. אבל בסך הכל, כשאתה לוקח את כל הסיפור של משה רבינו, זה היה משהו יוצא דופן במידה בלתי רגילה. דוד המלך הוא בשר ודם. הוא מלך, הוא מלך, אבל הוא בן אדם. והוא בן אדם עם חולשות. עכשיו, משה רבינו, כשהוא נתן בסופו של דבר, בספר דברים נדמה לי, מה תעשו כשתגיעו ארצה? אז יש לו שם את העניין שכשתבואו תגיעו ארצה, תבחרו לכם מלך. אבל המלך צריך להיות צנוע וענב וכו' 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 וכו'. תבחרו לכם מלך. העניין הזה, קודם כל נתחיל בזה שבאו ארצה ולא בחרו מלך. לא היה מלך. אפשר להגיד שהמלך זה יהושע בן נון. יהושע בן נון באמת היה משכמו ומעלה, אבל היה מצביא, הוא לא היה המלך. הוא היה, אבל הוא שימש גם כמלך, זה היה גם מצביא וגם מלך. אבל בזמן המלחמה בסך הכל תפקוד יפה מאוד. אבל אם ניקח את ספר שופטים, אז התקופה הזאת שבין שאול לבין נגיד יהושע בן נון, בתקופה הזאת לא היה מלך. ובסך הכל, אבל תפקדו והיו בסדר, אבל בכל זאת נמשיך הלאה. כיוון שהפלישתים שהם היו נגיד לפי הספר של ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי כתב רומן גדול אחד, כתב עוד סיפורים יותר קצרים, שמשון. ולפי ז'בוטינסקי הפלישתים הוא קצת דימה אותם לבריטים. שהפלישתים הם היו צבא מקצועי, ושבט יהודה שמוזכר שם כמה פעמים בשבטים אחרים, היו נגיד מיליציונים, זאת אומרת הם היו גם עובדי אדמה, וגם ידעו כמובן להתגונן, אבל הפלישתים היו ממש צבא מקצועי. ובכן, הפלישתים ככה בסך הכל לחצו אותנו מאוד, ואז באו לשמואל, שהוא היה המנהיג הלאומי, וביקשו מלך. ושמואל אמר להם, וזה לפי דעתי סותר את משה, ונדמה לי שבאיזשהו מקום נכתב ששמואל גדול ממשה. אבל נניח שזה נכון, זאת אומרת שהוא גדול בתחום הזה, מה שהיום קוראים במדע המדינה. זאת אומרת, הבנת העניין הזה, איך המדינה תתנהל, בא ואמר להם, אל תיקחו מלך. כי אם תיקחו מלך, אז המלך ייקח את בנותיכם לשפחות ובניכם לעבדים, ובסך הכל הוא יהיה מושחת. ועל זה אמר פעם היסטוריון בריטי בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, אקטון, שהשלטון משחית והשלטון המוחלט משחית לחלוטין. ואם אתה מסתכל על מה שקורה בכל המדינות, ומה שקורה בישראל, שאותו אני יודע כמובן יותר בפרטים, אבל זה גם תיקח את ארצות הברית ורוסיה ומדינות אחרות, בהחלט השלטון משחית.
שלטון משחית, והאנשים שהשלטון לא משחית אותם הם מעטים מאוד, והם הרבה פעמים בדור האידיאליסטי הראשון. זאת אומרת, אלה שהם הולכים ליזום פעולות מתוך אידיאליזם. האחרים, שהם כבר לא הדור הראשון, שיושבים בארץ, והם צריכים רק להתארגן, להתגונן, הם כבר לא כל כך אידיאליסטים, ויש להם בהחלט שיקולים אישיים ושיקולים קבוצתיים. אבל העם אמר, אנחנו צריכים מלך, ואלוהים אמר לו, אפילו בי הם מעשו, אז לא רק בך הם מעשו, בי הם מעשו, במילים אחרות לא סומכים עליי. אבל העניין הזה שמעשו באלוהים, כמעט אפשר לומר זה החטא הקדמון. זאת אומרת, האדם הראשון, ברגע שהוא לא קיבל את ההוראה לא לאכול מפרי עץ הדעת, זה המהלך הראשון של המעשו, של המעש. ומאז בני אדם, אצלנו ואצל אחרים, הם מנהלים את ענייניהם, ומנהלים את ענייניהם הרבה פעמים באופן מושחת. אבל מה שיצא, שכאילו שאול היה צריך להתנהל פחות או יותר לפי ההוראות של אלוהים, שכמובן דרך שמואל, וההוראה הייתה להרוג את כל העמלקי, וכפי שכבר אפילו נאמר קודם במדבר, והוא חמל על המלך ולא הרג אותו. וזה פחות או יותר, אם אפשר לומר מה שכתוב שם, אלוהים מאס בו והיה צריך לבחור מישהו אחר. העניין הזה, אני לא נכנס עכשיו לדיון המוסרי, אם זה כן או לא, אני בא ואומר, הדבר המעניין הוא שהכישלון של שאול היה כישלון צבאי. ומנקודת מבטי מה שחשוב, הפרשנות, כן, יש פרשנים כאלה ופרשנים אחרים, מכל הסוגים וכל המינים. אבל, וגם בתלמוד, היו ויכוחים, חלק אמרו ככה, חלק אמרו ככה, אבל הדבר שאני מוביל, שאותי מעניין, שהצד הצבאי הוא הצבא שקבע. ואני רק רוצה להזכיר לך את אברהם אבינו, שקיבל את הברית בין הבתרים וגבולות ההבטחה בפרק ט"ו ספר בראשית, אחרי הניצחון שלו בפרק י"ד נגד מלכי הצבא. באותו דבר למשה רבינו, אחרי שניצח את צבא פרעה, אז קיבלו את התורה, את עשרת הדיברות והתורה. זאת אומרת, הצד הצבאי הוא דבר חשוב, ואת הדבר החשוב הזה, לפחות מה שנוגע אלינו במדינה הזאת שבנתה הציונות, אלה שבנו אותם, בן גוריון וחבריו, מה שנקרא הציונות המעשית, פשוט לא הבינו את זה. הם היו מרקסיסטים, והם חשבו שהעם לא חשוב, כמובן הדת זה מובן מאליו, צריך להיות חברה יצרנית שוויונית, והערבים רק יודו לנו מזה שאנחנו מביאים להם את האור, ואנחנו מקימים קיבוצים, והם יקימו קיבוצים, והכל יהיה טוב ויפה. בינתיים כל התנועה הקיבוצית כמובן עזבה את הערכים היסודיים שלה, של השוויון, שוויון אין שם. בכל מקרה, העניין הזה שהמלך לא התאים, זאת אומרת, הרי, מה זה אלוהים? אלוהים זה התובנה העליונה ביותר, זה הידע המוחלט. אז הידע המוחלט בא ואומר לנו, תדעו לכם, שהעניין הזה הצבאי הוא עניין ראשון במעלה. ואם אתם לא נוהגים, קיבלתם הוראה מנציג אלוהים, את הנביא שמואל, לעשות כך וכך לא עשיתם, אז אני אבחר מישהו אחר. זה כשלעצמו מעניין, יכול להיות שזה גם מביא לכך, הרי בסופו של דבר, את הבחירה של שאול גם כן, אפשר להגיד, בסך הכל אלוהים קבע, דרך שמואל.
אז זה יכול היה לשלוח אותו ישר למישהו מתאים, אבל יש פה עניין נוסף, וזה שאתה לא יכול מיד להגיע למצב האידיאלי או למצב האופטימלי. אתה צריך לעבור מבחנים, ואתה צריך להפיק לקחים, ורק אם אתה חושף ליקויים, ופה היה ליקוי אצל שאול, רק אם אתה חושף ליקויים, וזה לפי דעתי בתנ״ך בכלל, יש שוב ושוב חשיפת ליקויים, מה שבכלל היום אפשר להגיד מסתירים את הליקויים, כי זה יכול לפגוע בנו, זה יכול לבייש אותנו. ובאו בספר התנ״ך ואומרים, צריך לחשוף את הליקויים, כי רק כך אפשר לשפר. אז זה גם דבר נוסף. ואז אנחנו מגיעים לדוד. מה מעניין אצל דוד? אצל דוד, קודם כל הוא מעניין שהוא לא מהאליטה. הרי בסופו של דבר היה שאול, ושאול היה לו כבר ממלכה, זאת אומרת, היה לו אליטה, והיו לו יועצים, והיו לו שרי צבא, וכו' וכו' וכו', וכל אחד מהם היה לו איזשהו תפקיד, וזה גם היום נכון. זאת אומרת, מפלגה שהיא בשלטון, אז היא בין היתר מחלקת משרות, ומחלקת משרות בכירות, משרות בינוניות, ובחלק גדול מהמקרים, אלה שמקבלים את התפקידים הם לא אנשים שמתאימים, אלה הם אנשי שלומנו, מחבר מביא חבר, נותנים את התפקידים לבעלי דעה קרובה, ולא לוקחים את המתאימים ביותר. זה אחד הליקויים הגדולים. ואז בין היתר, יש לנו פה את כל הסיפור של בחירת דוד כמישהו שהוא המתאים ביותר. אז קודם כל הוא מאיזה משפחה ענייה. זה הדבר ראשון. במשפחה הענייה הזאת שלו, הוא בכלל דחוי. כי הרי יש איזה מין עלילה שהוא לא הבן של אבא שלו, הבן של מישהו אחר. בכל אופן, במשפחה הוא דחוי והוא בכלל נשלח לראות את הצאן. וכשבא שאול והוא בוחר, מתרשם מהבן הבכור אליאב, והוא גבוה, יפה, והוא מתרשם ורוצה אותו למשוך, מה אומר לו אלוהים תוך כדי? אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו, כי מאסתיהו, כי אדם יראה לעיניים ואדוני יראה ללבב. זאת אומרת, הרעיון הכללי הוא שבדרך כלל בני אדם, רוב האנשים, פועלים לפי ההתרשמות. ואם בייחוד בנושאים פוליטיים ומנהיגותיים, תורם מהגבר יפה, גבוה, מדבר ככה בביטחון, נדמה לך מי יודע מה. בסוף מתברר איזה נמושה. אז אתה צריך באמת להשתדל לא לפי ההתרשמות שלך, כמו אליאב, אלא לחפש. ואז אומרים, יש עוד אחד. והעוד אחד הזה הוא בכלל, וזה אפשר להגיד הכי מעניין. לא רק שהוא רואה צאן, ולא רק שבמשפחה הוא די דחוי, אלא שהוא בכלל, אם אפשר לומר, מחבר שירים. והשירים האלה בסופו של דבר התגבשו לספר תהילים, אבל כמובן שבאותו שלב לא ידעו את זה. זה אחד שמחבר שירים, אחד שיודע לנגן, הרי כששאול שם משתגע, אז הזמינו אותו לבוא ולהנעים לו בנגינות של דוד, אולי גם לא רק נגינות, אלא גם שירה. בכל אופן, והוא אדמוני, יפה עיניים וטוב רואי. וככה יצא, אין לנו את כל הפרטים, וכל פרטי הפרטים, בכל אופן, בספר שמואל, שהוא בסופו של דבר נעשה, הגיע לחצר של שאול, ונעשה נושא כלים של המלך. בסדר, הדבר החשוב אצל דוד, וזה אנחנו רואים במבחן הגדול הראשון שלו, העיקרי שלו, שבמובן המיתולוגי הוא אולי המפורסם ביותר שלו שמשתמשים, זה המלחמה עם גוליית. והמלחמה עם גוליית, מה זה מלמד המלחמה עם גוליית? קודם כל הוא אדם אמיץ, נתחיל בזה שאדם אמיץ. אבל האומץ שלו היה שהוא ידע מה נקודת התורפה של גוליית. ונקודת התורפה של גוליית, הוא היה מקצוען בתחום הזה, כי בתור רועה צאן,
הוא היה צריך להשתמש בקלע, שזה קוראים לזה גרוגטקה, בכל אופן, וידע בדיוק לקבוע בול. במובן מסוים, בשביל לתת את את האנלוגיה לימינו, זה מה שנקרא טילים מדויקים מדויקים. זאת אומרת, הטכנולוגיה הביאו לכך שאתה יכול, נגיד, להכניס את הטיל בדיוק לחלון איפה שנמצא הטרוריסט. וזה מה שעשינו, לא לחלון, לבית כולו, לאיראן שם בסוריה, והרגנו את האיש הבכיר שלהם ביותר בסוריה ולבנון, יחד עם יועציו. זאת אומרת, אתה יכול לפגוע בדיוק באותו בית וכו' וכו'. וזה באמת עניין מקצועי. עניין מקצועי היום זה עניין מקצועי טכנולוגי, זה בהחלט, בתחום הזה ישראל היא בהחלט במקום טוב, אבל עובדה היא, אם חוזרים רגע לאנלוגיה, שעם כל המקצועיות שלנו, עם איזה טרקטור שנסע אל הגדר, הפילו את כל המקצועיות, וגם נטרלו, נכון שהיו לנו מצלמות מצוינות, אבל נטרלו אותם, ובשביל נטרל אין בעיה, אתה פשוט הורס אותם, אתה פוגע בהם. בסך הכל המצלמות לא יודעות להתגונן, ואתה פגעת בהם, וחוץ מזה לא הקשבנו גם לתצפיתניות וכו'. אבל התצפיתניות ראו את הכל ודיווחו את הכל, ומתברר שמה שהם דיווחו זה בדיוק בדיוק, אפילו כמה שנים קודם את כל התוכנית כולה. בכל אופן, אם נחזור לדוד, ודוד במלחמה עם גוליית, הוא ידע בדיוק, הייתה לו הכנה, ההכנה הייתה, אם אפשר לומר, כל ילדותו ונעוריו כרועה צאן, זה הספיק לסוג הזה של המלחמה, של המלחמה אחד נגד אחד, והוא הצליח עם גוליית לחסל אותו, ואחר כך גם קרת את ראשו. ובכן, אתה צריך הלקח הוא שמהו המנהיג. המנהיג קודם כל צריך להבין צבא ומלחמה. ב' הוא צריך להכיר את האויב, הוא צריך לדעת את נקודות התורפה של האויב, הוא צריך להיות בכל מקרה לא רק כזה שיש לו אמצעי לחימה, אלא הוא צריך להיות מקצוען בזה, והוא צריך להיות, הרי דוד הלך אל גוליית בלי שריון בכלל, ובלי שום הגנה הוא הלך וחיסל אותו מיד. עכשיו, וזה, הדבר הזה הוא לקח, אם אפשר לומר, מה שלפעמים באים ואומרים, לא צריך ללכת למלחמות הקודמות, כי היום הכל השתנה. הטכנולוגיה באמת משתנה. אבל הדברים היסודיים ביותר, אני לא אומר שבעתיד לא השתנו. יכול להיות שבינה מלאכותית תכניס איזה שינוי גדול. יכול להיות שלא, הפעם אנחנו לא יודעים מה יהיה. אבל יש דברים יסודיים שלא השתנו. יש דברים יסודיים שלא השתנו. כמו למשל, שתמיד אתה צריך להפתיע את האויב. איך שלא יהיה, אתה צריך להפתיע אותו. בין איך שלא יהיה, אתה צריך להכיר אותו. איך שלא יהיה, אתה צריך לדעת איך להשתמש באמצעים שיש לך. וזה עניין מקצועי. זה, תראה, למשל, אם ניקח את ההתקפה האיראנית עם טילים שהייתה לפני שבוע על ישראל, אז קשה לדעת, קשה לדעת עם מה הם תכננו, וכל צד אומר דברים אחרים. אבל אנחנו יודעים לפחות שטילים בליסטיים שהם שלחו מאיראן פגעו בשדה התעופה נבטים, ואנחנו לא הצלחנו להפיל אותם. פגעו שם בין 6 ל-9, ואנחנו לא הצלחנו להפיל. זאת אומרת, אם הם מסוגלים לפגוע לא טיל אחד, אלא 6 או 9, ואנחנו לא נגענו בהם, אז הם יכולים על הכור האטומי, יכולים על תחנת כוח, יכולים על הכל. זאת אומרת, מתברר שזה היה נניח, אז זה צריך להפיק מזה לקחים, אבל לא זה הנושא שלנו, זה רק האנלוגיה. בכל אופן, דוד. ואז דוד צבר כוח. זה שדוד צבר כוח, זה במובן, זה טוב וזה רע. ומה שנוגע לדוד, הוא, אני לא אומר שהוא התנהג רע, כי זה היה חלק מתהליך ההכשרה שלו.
אבל הוא עצבן את שאול. למה הוא עצבן את שאול? כי הוא היה אדם עצמאי, ורוב האנשים שמסובבים את המלך הם מתחנפים אליו. ודוד לא התחנף, דוד היה אדם מקצועי וכולם העריצו אותו, אפילו הנשים שם שרו ששאול באלפיו ודוד ברבבותיו, זאת אומרת שדוד הרבה יותר משאול, ושאול קינא. העניין הזה ששאול מקנא, וזה כמעט אפשר להגיד כמעט במרכז הסיפור, זאת אומרת יש כמה מוקדים בסיפור של דוד, אבל הקנאה הזאת של שאול שמנסה לחסל את דוד ולהרוג אותו פיזית, זה דבר עם לקח גדול מאוד. ומהו הלקח? שרוב האנשים שהם יושבים למעלה למעלה, גם במדינות, אבל לא רק במדינות, בארגונים, הרבה פעמים חוששים שיחליפו אותם, חושבים שמישהו מתחתם יעלה עליהם ביוקרה ויהיה מכובד יותר מהם ויעריכו יותר מהם. ואז הם מנסים להיעזר באנשים נחותים. כשהם נעזרים באנשים נחותים, הם נכשלים. למה הם נכשלים? כי המערכת, אנחנו לא בנויים למערכת מורכבת כזאת. בגן עדן המערכת הייתה הרבה יותר פשוטה, ואלוהים בכלל ניהל אותה. כשיצאת החוצה והתחלת לפתח טכנולוגיה, יצרת מערכת חדשה שהיא לא מתאימה לך, שלא נוצרת אליה, או לא, האבולוציה לא נוצרה, או אלוהים לא יצר אותך, אבל לכן אתה לא יכול לבד, אתה לא יכול לנהל את הדברים לבד, וכל פעם זה יותר מורכב ויותר מורכב. מה הצרה? כמובן שהיו בהיסטוריה גאונים, היו גאונים, אבל גם הגאונים שהיו בהיסטוריה, בסופו של דבר, אני לא אומר כשלו לגמרי, אבל גם המערכת שהם בנו, היא מערכת שבסופו של דבר קרסה. ניקח את הדוגמה אולי הכי טובה, זה נפוליאון. נפוליאון היה גאון, והוא באמת הצליח בצורה יוצאת מן הכלל, ולא ארחיב את הדיבור. אבל כמה שהוא גאון, איך הוא גמר? הוא גמר בבית סוהר, באי השדים, או איפה שהוא גמר שם. ויכול להיות שהבריטים חיסלו אותו, יכול להיות שהוא לבד מת, זה אני לא יודע, יש על זה גרסאות שונות. אבל אם ניקח מה הוא תרם לצרפת בסופו של דבר, בסופו של דבר, בסוף תקופת נפוליאון, צרפת הייתה הרבה יותר קטנה, נהרגו לה, אני לא יודע כמה, אולי יש כמה חוקרים שחקרו, אבל בטח אולי מיליונים של אנשים, ואם אתה לוקח את כל תקופת נפוליאון, לצרפת זה לא עשה טוב. ובסופו של דבר אתה צריך שהמנהיג יועיל למדינה, לא יזיק, ותקופת נפוליאון נגמרה רע, והראיה, שפרוסיה, שבכלל לא הייתה רק אחת המדינות בגרמניה, או אחת הנסיכויות, או אחת המלוכות בגרמניה, כי היה לה מלך לפרוסיה, פרוסיה שנפוליאון הכר אותה, בסופו של דבר במאה ה-19 הכתה את צרפת בחזרה, במאה ה-20 היא אפילו כבשה את צרפת פרוסיה, וצרפת ראו שהיא לא שווה שום דבר, למרות עם כל ההדר והיוקרה הצרפתית שלפחות הם נתנו לעצמם. זאת אומרת, העניין הוא שצריך שיהיה פיקוד חכם שיעשה סיעור מוחות. אי אפשר עכשיו להצליח במערכת מורכבת בלי סיעור מוחות. וזה במובן מסוים, או במובן לא מסוים, מה שעושים בישיבות, מה שעשו במשנה, מה שעשו בגמרא, מה שעשו בתלמוד, זאת אומרת, עשו סיור מוחות, ואנשים התווכחו עם האחד עם השני. אפילו עוד לפני המשנה, הלל ושמאי, שזו עוד תקופה קודמת קצת, הזוגות, תקופת הזוגות. זאת אומרת, יש דגש אצלנו בתרבות
יהודית המסורתית, שיהיה דיון, יהיה ויכוח, היחסים ימשיכו להיות טובים, אבל כל צד יציג את עמדתו, ובסופו של דבר יהיו עוד אנשים מעורבים, ואנשים יבינו יותר טוב מה שהבינו לפני הדיון והוויכוח. ופה אני צריך לספר לך משהו. נפוליאון ניקה את פרוסיה מכה ניצחת, בקרב ינה בשנת 1806. והפרוסים שאלו את עצמם, איך זה יכול להיות שאנחנו, שפרידריך הגדול הוא זה במאה ה-18, הוא זה שיצר את המורשת שלנו, של הצבא המעולה, ובסופו של דבר בא איזה שם קורסיקני אחד, והיכה אותנו. אנחנו, אז הגיעו למסקנה שנפוליאון היה גאון, ואנחנו לא יכולים לנצח גאונים, כי גאון זה גאון. גאון זה משהו מעבר לבני אדם רגילים. זה קשור לתודעות הגבוהות במובן מסוים, הגאונים. אז מה הם החליטו? שאם אתה לא יכול להיות בטוח שיהיה לך גאון, ועניין אותם מאוד לשרוד ולנצח את האויב לגבי הפרוסים. ואז הם אמרו, צריך לגייס את הגאוניות הלאומית. ואיך אנחנו נחנך אותם, ואל תיפול מהכיסא, כמו שהיהודים מתחנכים בישיבות. זאת אומרת, הם דיברו על זה, ואמרו, הנה היהודים מתחנכים בישיבות, ותראו כמה הם עשירים, וכמה הם מצליחים, וכמה הם מדענים, וכמה הם פה וכמה הם שם. הם ממש אמרו את זה, שהם רוצים, לא ידעתי, וואו. זה ישנו במחקרים. במחקרים לגבי הפרוסים באותו זמן. וואו. אז, ואנחנו צריכים לקיים דבר דומה לישיבה במובן הצבאי, והם הקימו את קורפוס המטה הכללי. אני לא אכנס עכשיו לכל הסיפור של קורפוס המטה הכללי, שזה שווה שיחה בפני עצמה, אבל צ'רצ'יל, שנלחם נגד הגרמנים פעמיים, מלחמת העולם הראשונה והשנייה, ואחר כך גם כתב, הוא גם אפילו קיבל פרס נובל על הספר שלו, על מה שהוא כתב, אז צ'רצ'יל כתב, שנלחמתי נגד הגרמנים פעמיים, ועדיין אני לא מבין את סוד קורפוס המטה הכללי. ושים לב שקורפוס המטה הכללי, זה לתרגם את, בין היתר, לתרגם את הישיבה היהודית לישיבה צבאית. בכל מקרה, נחזור לעניין שלנו, שאול, שלא התאים לתפקיד שלו, במקום לטפח את דוד, ובמקום, כמו שלמשל דוד, טיפח את יואב, ואפילו שיואב לא מילא את תפקידו, אז הוא לא פגע בו, אלא נתן הוראה לבנו שלמה, אחרי שהוא ימות, גם לפגוע ביואב, אבל הוא בעצמו לא פגע בו. וגם זה כשלעצמו מעניין. בכל מקרה, אולי הוא לא היה יכול, כי יואב היה יותר מדי חזק. יכול להיות. בכל מקרה, יכול להיות ככה. בכל מקרה, מה שנוגע לשאול, הוא ניסה לרצוח את דוד בכמה צורות, וכשהוא לא הצליח ממש, אפשר להגיד, בלשכה שלו, אז הוא חיפש אותו בכל מיני מקומות, ויש סיפורים שלמים איך הוא מחפש אותו, ודוד, אם אפשר לומר, עם כל מיני תחבולות מסדר אותו ומתחמק ממנו. וזה באמת איזשהו דבר שצריך להפיק לקח, וצריך לדאוג לכך שכל אדם שהוא עומד בראש המערכת, ובייחוד במערכת הביטחונית או הצבאית, שזה ראש ממשלה נניח, שר ביטחון ורמטכ"ל, האנשים, הצוות שלו יהיו אנשים ברמה גבוהה, ולא כל מיני יסמנים וכל מיני מקורבים וכיוצא באלה. זה, אגב, מעניין שיונתן, בנו של שאול, כן הכיר שדוד מתאים להיות
המלך. הוא בעצמו, יונתן, היה מועדף להיות המלך, אבל הוא ויתר על זה, הוא חשב לא שדוד... רק שוויתר, אלא כרתו ברית שדוד יהיה המלך והוא יהיה המשנה למלך. טוב, בכל אופן, נכון, נכון, אבל את אבא שלו ניסה לשכנע שדוד לא מאיים עליו, והאבא לא קיבל את זה. זה, אבל זה מעניין שיונתן בעצמו היה לוחם מעולה נכון, ואסטרטג, נכון, והוא, נכון. אז הוא הבין שגם דוד כזה. לא רק שכזה, אלא יותר עולה עליו. נכון. טוב, ופה אנחנו מגיעים לתפקודו של דוד בתקופה עד נפילתו בקרב של שאול ושל נפילתם, שאול ונתן, וזה סיפור שלם שהוא סיפור מעניין מאוד, והוא דומה במובן מסוים ברעיון, לא בפרטים, למה שקרה למשה רבינו. הרי משה רבינו, עד שהוא בכלל הגיע להיות המנהיג שהוביל את העם מעבדות לחירות, בכלל לא היה בין היהודים, הוא לא היה בין היהודים, הוא לא למד בין היהודים, הוא קודם כל היה בבית פרעה, ואחרי זה היה במדיין שם, אצל הכהן הראשי במדיין, ואחרי זה, לפי האגדה, גם היה בכוש והיה מקומות אחרים, לא היה בקרב היהודים. זאת אומרת, הייתה לו הכשרה. הרעיון הכללי שהוא צריך לקבל הכשרה טובה. בשביל ממש לעמוד בראש המערכת, הוא צריך לעבור מבחנים. זה לא צריך להיות קל. אז אתה הרי בתחילת השיחה בינינו שאלת אותי על אריק שרון. אחד הדברים הגדולים שהיו לאריק שרון, שהוא לא היה מקובל על המערכת. הוא לא היה מקובל. נעזוב עכשיו את השאלה הפוליטית. אריק שרון, כשהוא היה בצבא, היה חבר מפאי. זאת אומרת, הוא לא היה מחוץ לעניין, הוא לא היה לא ליכודניק ולא חירותניק ולא, לא יודע מה, איזה מפלגה אחרת, ציונים כלליים. הוא היה מפאיניק, אריק שרון. אבל הוא היה יוצא דופן. ובתור אדם יוצא דופן, הוא לא היה פלמחניק. והאליטה הייתה אליטה של הפלמח, זאת אומרת, הבולטים שבה היו יגאל אלון, משה דיין, שהוא גם היה מ"פ בפלמח עד שנפצע, ויצחק רבין. מה היה אריק שרון בחטיבה הכי מבוזה והכי גרועה מלחמת העצמאות? אריק שרון עבר את ההכשרה שלו לבד. הוא היה במובן מסוים אדם שחינך את עצמו, כמעט הייתי אומר אוטודידקט, שהפיק את הלקחים שהוא נתקל בהם בתחום הביטחוני. הוא לא למד מאחרים שלמדו מאחרים שלמדו מאחרים וסיפרו אגדות וסיפורי מעשיות שאמרו להם מה להגיד, אלא הוא בעצמו הפיק את הלקחים. וכיוון שאריק שרון היה אדם אינטליגנטי, ואני הכרתי אותו אישית בכמה הזדמנויות, הוא הפיק לקחים נכונים. ואותו הדבר לגבי דוד. זאת אומרת, יש פה דבר כזה, אתה צריך לקחת את האדם המתאים ביותר, והוא צריך לעבור הכשרה, לא הכשרה באיזה קורס שמספרים לך סיפורי מעשיות, אלא הוא צריך לעבור הכשרה קשה בשטח. ואת זה אפשר להגיד עבר גם אריק שרון, ועבר גם להבדיל כמובן דוד המלך. ואז בסופו של דבר הוא מגיע להיות מלך. כשהוא מגיע להיות מלך באופן כללי, כמובן באמצע יש לו מלחמות, יש לו הוא עושה כל מיני מלחמות, הוא גם אם אפשר לומר, מוצא מקלט אצל הפלישתים. וזה שהוא מוצא מקלט אצל הפלישתים, לפחות אליבא דז'בוטינסקי, עכשיו אני לא אומר שז'בוטינסקי כתב את זה, אבל זה נובע ממה שהוא חשב, וחוץ מזה, לפי מה שידוע, הוא תכנן לכתוב מכתב רומן נוסף, ז'בוטינסקי, ושמו דוד. הוא כתב רומן שמשון, ותכנן לכתוב על דוד, וחבל שלא כתב,
כי בהחלט ז'בוטינסקי בתחום הביטחוני היה משכמו ומעלה, והם משאיר לנו הרבה לקחים מהרומן הזה, כמו שהשאיר משמשון. ובכל מקרה, מה שנוגע לדוד, הוא מגיע אל הפלישתים, והוא משחק תפקיד כאילו בגלל שרודפים אותו, אז הוא בכלל עוין את בני ישראל, והפלישתים מקבלים את זה. והוא מספר להם סיפורים שהוא עשה פה, עשה שם, אבל למעשה הוא נלחם עם, אפילו עם בני ברית של הפלישתים, המלכי ואחרים, ובסופו של דבר היכה אותם. ויש שם פרטים שמראים פחות או יותר את התקדמותו עד שהוא נעשה מלך. וכשהוא נעשה מלך, הוא בעצם היחיד, אולי לא היחיד, יכול להיות שבתקופת החשמונאים גם הגיעו לזה, הוא מימש את גבולות ההבטחה. זאת אומרת, הדבר החשוב, בזמנו השלטון היה שלטון, היינו מעצמה, היינו מעצמה. כל הצרה היא זה גם אנלוגי לימינו. היינו מעצמה, וחשבנו שאנחנו מעצמה, אבל הסתאבנו. ולמה הסתאבנו? בגלל סכסוכים פנימיים. זאת אומרת, גם בתקופת מלכותו של דוד, יש סכסוכים פנימיים, ויש בעיות, ויש עם בני אפרים וישראל, ויש יהודה, ויש ישראל. והנושא הזה של חילוקי דעות שמגיעים לסכסוכים פנימיים, זה רודף את העם שלנו. אפשר להגיד מי אברהם אבינו והפרשה בינו לבין לוט, שהיה צריך להיפרד. זאת אומרת, זה לא הלך טוב, לא הלך טוב. ונשאלת השאלה מדוע. אני יכול לתת תזה שכיוון שאנחנו עם הספר, זאת אומרת, לא כולם, אבל יש הרבה מאוד שהם אנשים, נקרא לזה אינטלקטואלים, זאת אומרת, אנשים חושבים, אז חילוקי הדעות הם בין אנשים חושבים. כשאנשים לא חושבים, אלא אנשים הם מתנהגים לפי מתכונת מסוימת, אין סיבה שיהיו להם חילוקי דעות, ואין סיבה שהם לא יפעלו יחד. אבל ברגע אתה משלם את המחיר שאתה, נגיד, אינטלקטואל, והאינטלקטואליות שלנו הביאה את התורה, שהיא בעצם יצרה את תרבות המערב ואת תרבות העולם בכלל, זאת אומרת, מהתורה נגזר הנצרות ונגזר האסלאם, ומהנצרות והאסלאם במידה רבה, לפחות מהנצרות, שזה המערביות, זה לפחות ב-300 שנים האחרונות מה שמוביל את העולם כולו, וכל זה נובע מהאינטלקטואליות היהודית. אז יש לזה מחיר, יש לזה מחיר, וצריך לדעת את זה, זאת אומרת, צריך להבין לעומק נגיד, אם אנחנו מדברים אפילו בתקופה ההיא, שצריך להיות סנהדרין, ובין אנשי הסנהדרין יש חילוקי דעות וחילוקי הדעות, אבל צריך שמישהו, אפשר להגיד, בסופו של דבר יקבל את ההחלטה וכולם יסכימו. אז היו רבי יהודה הנשיא, כבר היה דוגמה שקיבלו את זה, ואז הוא חתם את התלמוד, תלמוד הירושלמי, אם אני לא טועה. בכל מקרה, אצלנו, אם אני חושב על כל התקופה הציונית, בוודאי תקופת מדינת ישראל, כל הזמן היו סכסוכים פנימיים. אפילו בן גוריון, שהיה מנהיג יותר מכל מנהיג אחר, עדיין היו בתקופתו חילוקי דעות וסכסוכים ומלחמות פנימיות, שאפילו הגיעו לאלימות וכיוצא באלה. וזה, אם אפשר לומר, המחיר, מה שנקרא קנאת סופרים. קנאת סופרים תרבה חוכמה, אבל כנראה גם תרבה מלחמות. זה חשיבה שלי, ואני כמובן מזמין את כולם להתמודד איתה, ונקרא לזה להפריך אותה. בכל אופן, הדבר הגדול שאצל דוד, ואנחנו מדברים על הצד הביטחוני, כי הוא היה מלך שניהל את כל הדברים, שהיה לו רמטכ"ל, נקרא לזה, מצוין, שאנחנו בו התחלנו את השיחה שלנו, יואב.
ואת המלחמות האלה שדוד קבע את האסטרטגיה ויואב את ה את ה את הצד המערכתי ואת הצד הטקטי, זה הביא להצלחה גדולה. עכשיו, יש כמובן פרשיות שונות שקשורות לבת שבע וקשורות לאוריה החיתי, אין לי מה להיכנס לזה. אני רק רוצה לבוא ולומר מה שהתחלתי בתחילת דבריי, שבניגוד למשה רבינו, שלגביו לא היו שום פרשיות, לא היו שום פרשיות, הוא היה ענב, הוא היה טהור, כולו מוקדש רק לעניינים של עם ישראל, והצליח הצלחה אדירה. מכל הבחינות, גם הביא את התורה וגם הקים צבא וגם גידל את יהושע בן נון כמצביא בלי שפחד שיאיים עליו. מה שנוגע לדוד זה כבר לא היה ככה. תראה, אני סבור שאחת הטעויות של דוד, שהוא מינה את שלמה ליורש שלו. כשאתה לוקח את כל תקופת שלמה, נכון, בנה את בית המקדש, אין יותר, נקרא לזה, חשוב ממנו, מהמשימה הזאת. אבל בגדול, כמו ששלמה מתואר, נקרא לזה הוא היה אדם מושחת. הוא לא היה אותה צניעות שמשה אומר שאם יהיה מלך הוא צריך להיות צנוע. הוא לא היה צנוע. והמושחתות שלו שבאה לידי ביטוי באלף אנשים, גם לדוד היה יותר מאישה אחת, אבל גם לאברהם הייתה יותר. בכל מקרה, אז בכלל היו יותר נשים, עד שברבינו מאיר, מה שמו, זה שקבע שרק אישה אחת, מאור הגולה, איך קוראים לו. בכל אופן, את הכלל הזה שיש רק אישה אחת, אם כי אצל התימנים זה לא ככה, הם לא קיבלו את זה. בכל מקרה, העניין הזה, הלקח הזה, זה שהיה צריך, העם כבר, התקופה הזאת של שלמה, כמו שכתוב גם, כמו שכתוב גם בתנ״ך, הייתה תקופה שהעם כבר די סבל ודי לא הריץ אותו ודי ככה רצה חיים יותר טובים, ובמובן מסוים זה גם מלמד אותך שאם הגענו לגבולות ההבטחה אז אין יותר משימות. זהו. אתה יודע שלגבי שלמה זה היה ציווי של, לפי התנ״ך זה היה ציווי של הקדוש ברוך הוא. והוא היה נתן הנביא אמר לו שהוא צריך, הוא צריך שלמה, זה מעניין, ולא לא היו לו הרבה אלטרנטיבות. אדוניה ואבשלום ואנשים כאלה היו, בטח היו פחות ראויים. טוב, תשמע, בסופו של דבר יש העניין הכללי שנאמר לאדם הראשון שגורש מגן העדן, שבין היתר, שבסופו של דבר האדמה תצמיח קוץ ודרדר, ואתה תחזור אל האדמה, זאת אומרת, יכלה המין האנושי. זאת אומרת, בעצם יש פה איזה מין דבר כזה של החוק השני של התרמודינמיקה, שכל מערכת מתפוררת, גם לגבי האדם הפרטי שמגיע למוות, וגם לגבי מדינות וארגונים, והעסק מתפורר, זאת אומרת, זה מה שנגזר עלינו. זה אחד העונשים שאכלנו מפרי עץ הדעת, זאת אומרת, קנינו את התרבות הטכנולוגית, והטכנולוגיה שעוסקים בה מביאה לנו עושר גדול, והעושר הזה מביא אותנו להשחתה. אבל אם היינו בוחרים כראוי, אנחנו לפחות אנחנו היהודים האמוניים מאמינים שזה לא היה קורה. טוב, אבל עובדה שזה קרה. בכל אופן, לגבי שלמה זה קרה, והממלכה התפלגה,
ואחרי זה אנחנו יודעים את הסיפורים של ממלכת ישראל, ממלכת יהודה, והניהול היה הניהול שהביא בסופו של דבר לחורבן ולגלות. המעניין הוא שביהדות נכנס ככה שהמשיח הוא מבית דוד. משיח הוא מבית דוד, זאת אומרת, מהבחינה הזאת, המודל של המנהיג של ימי המשיח, שבין היתר אחד הדברים שמאפיינים את ימי המשיח, זה שיהיה שלום. בימי המשיח יגור זאב עם כבש. לא? אז בתקופה הזאת שיהיה שלום, המלך יהיה בעצם איש הצבא הכי מוכשר שהיה לעם היהודי, שידע לנהל את הדברים כהלכה, שגם ידע להילחם וגם היה אסטרטג, הוא זה שיביא את השלום. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שבסופו של דבר את השלום לא יביאו, אני יודע, יפי הנפש, אלא את השלום יביא נצר לבית דוד, שזה מורשה של אדם לוחם. זהו, זה מה שיש לי להגיד על דוד ועל דמותו. כל כך מרתק כמו תמיד, כל כך מרתק. אני מאוד מודה לך, דוקטור מילשטיין, שאתה מלמד אותנו. אני מאוד מודה לך. אז להתראות. תודה. להתראות. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.